גרם לעם ישראל, אותו סוער יהודי, במעשהו ובדבריו, לא יכולים אלפים לתקן. רק היום היו שלושה פיגועים בישראל. המחבל נסע עם המטען שהכיל כמות גדולה של חומר נפץ, מסמרים, דרגים וחדורי ברזל. 17 הרוגים ועשרות פצועים, חלקם באורח אנוש וקשה. כמעט כולם צעירים ובני נוער. זאת אומרת, שינוי הקו בשנים האחרונות, שהפלסטינים מעיזים ללחם נגד צבא עם אבנים, ולהיכנס לארץ ישראל ולראות באנשים בכבישים, בצבא שלם לא יכול להתגונן, ושרון מתנהג כמו שרונה, ולא עושה שום דבר למרות שנתנו לו את כל הכוח לקום ולעשות משהו, זה אומר דבר אחד פשוט, יש גזרה משמיים נגדנו, ואנחנו לא רוצים להבין זאת. זה לא משנה אם ראש הממשלה רמטכ"ל לשעבר, זה לא משנה אם זה שרון שהביא בעזה את השקט המיוחל, זה לא משנה. זה משנה רק דבר אחד. אם אנחנו מסוגלים לבטל את הגזרה או לא מסוגלים לבטל את הגזרה. עם ישראל לאורך ההיסטוריה שלו 3,300 שנה, הגיע הזמן שכבר יבין שכל מה שקורה לעם הזה זה לא באקראי. עצם קיומו של העם הזה זה נס שאין כדוגמתו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זאת אומרת, מעולם לא היה לנו צבא כמו צהל, מעולם. והרמטכ"לים שלנו עד צהל היו ראשי הישיבות. משה רבנו, יהושע בן נון, מתתיהו, אנשים שלמדו תורה. תמיד היינו מעטים מול רבים. תמיד המלחמות היו נס. אין שכל להסביר את הניצחונות, את הקיום של העם היהודי. והנה היום שאנחנו מעצמה צבאית, מעצמה גרעינית, אנחנו לא מסוגלים לעמוד מול אנשים שזורקים עלינו גרעינים. איך זה? מה ההסבר? מה ההסבר? ההסבר כתוב בתורה. לפני 8 שנים הוצאתי קלטת שנקראת שלום עם ערפאת. כשהוצאתי אותה, אנשים לא האמינו למה שאני אומר. קראתי פסוקים מישעיה כ"ח, ששם כתוב שהשלום עם המחבלים לא התקיים. אז זה היה ורוד, פרס נובל, נתנו את עזה ויריחו. מה חשבו? הנה, הולכים לשלום, מזרח תיכון חדש. ורק אני עומד ואומר, ושלמכון דעים מחבלה לא יתקיים. השלום עם המחבלים והרוצחים לא יתקיים. רק מכת השונא תלך ותגבר כמו נחל המתגבר. 8 שנים לפני. לא אני אמרתי, ישעיה אמר. ורבי יונתן בן עוזיאל תרגם. זאת אומרת, הדברים כתובים.